שלום. שלום וברכה. איך קוראים לך? אני לבנה, אסיסטנטית של המרכז. מה? אסיסטנטית? עוזרת. תרגיש חופשי לשאול כל שאלה. יש לך חבר? זה לא עניינך. את יודעת במקרה מה הקוד לחדר הגרביטציה? אסור לי להגיד לך, את זה תצטרך לגלות לבד. אני רק יכולה להגיד שהקוד מורכב מארבע ספרות, שהן בעצם סכום התאריכים הלועזיים של היום הקצר בשנה עם היום הארוך בשנה. איזו הגזמה, ואיך אני אמור לדעת אותם? יש לך פה קיוסק מידע אינטראקטיבי. גש אליו וצפה בסרטון הסבר על עונות השנה. בעזרתו, תדע את הקוד. הרובוטיות של היום. תודה, לבנה. עטוטלור.